זה מרחוק, in the distance, you see תל אביב. מרחוק רואים את תל אביב. הנה תל אביב. ופה יש, זה working for a desalination factory, מפעל ההתפלה פה. מחדשים את הבורות, וזה הים של פלמחים. It's a beach of קיבוץ פלמחים. ופה, קיבוץ פלמחים, you can see the view. It's קיבוץ פלמחים, the view. Nice place in the world. Nice place to surfing, to swim. It's called קיבוץ פלמחים. And קיבוץ start in 1948 during the independent war. הוקם בשוליים של מלחמת השחרור, ב-48 כבר הגרעין התארגן, ב-49 כבר עלו על הקרקע בצורה מסודרת. מטעם הוראת הממשלה, והיה אז ממשל צבאי בארץ, קיבוץ פלמחים.